די, אני לא רוצה לסלם יהודי. למה? ככה, תביא את המסלמה. למה? כי אני רוצה לדבר איתך. דברי. אני לא יכולה לדבר ככה. למה? דברי. תביא את המסלמה. איי, איי. אני רוצה לדבר איתך רגע. דברי כבר. אני רוצה שתסביר. אין מה להסביר. יש מה להסביר. כבר הסברתי לך. לא, לא הסברת. לא בא לי להסביר עכשיו. קבי את המצלמה. די, נו, תעזבי את המצלמה. מותר לי שלא תצלמי אותי? מותר לי להגיד שלא בא לי שלא תצלמי אותי? מותר. אז לא בא לי שתצלמי אותי, אוקיי? אבל זה יפה. מה יפה? את. את יפה. בגלל זה את עוזבת? לא. אז למה? כי לא טוב לי פה. מה לא טוב לך פה? לא טוב לי, אני רוצה להיות לבד. לבד? אני מרגישה שאני צריכה קצת זמן עם עצמי. זמן עם עצמי? אני מפריעה לך? לא, זה לא שאת מפריעה. אז מה? אני רוצה שקט. שקט. אין לי כוח לדבר על זה עכשיו. אז מתי? מה? מתי אין לך כוח? לא יודעת. תפסיק עם זה כבר. טוב, בסדר. לא, לא בסדר. טוב, אני שומעת. אני לא רוצה שתעזבי. את שומעת? כן. אני חושבת שאת עושה טעות. אנחנו בנינו פה משהו טוב. משהו חי, ואת מפרקת את זה. אני יכולה לבקש ממך להפסיק לצלם עכשיו? עוד מעט. אני אוהבת אותך. אני רוצה שתדעי, ושכל מי שיצפה בסרט של החידה, שאני אוהבת אותך, ושאני אעשה הכל כדי שלא תעזבי עכשיו. מה את רוצה? את רוצה שנפריד חדרים? את רוצה שיהיה לך חדר עבודה בשלך? לישון בחדר השני, שאני אשן בחדר השני? לא יודעת. מה לא יודעת? אני רוצה לדעת מה את רוצה. מה עושה לך טוב? את רוצה שאני אעשה יותר עבודות בית? שאני אלך לעשות קניות במקומך, אני לא יודעת. לא, לא. מה לא? לא, אני לא רוצה. מה זה לא רוצה? מה הסיבה? את אוהבת אותי. נעמה. כן. כן? תעני לי. תעני לי! מה את רוצה? רוצה לצלם? רוצה לצלם אותי? מה? רוצה לצלם אותי מולד החזייה? בירום? לא.